תרשה לי לעשות היסטוריה, ברשותך, כמובן כאילו. יאללה חבר'ה, היום משחקים שני דגלים! יש! תתחילו! אני מוותר. איזה כיף יש לך. מה אתם הייתם עושים? מה עושים עם כל זה? חבר'ה, די, זה לא רציני, די, די, זה לא רציני! כן, שנייני, מה קרה? זה לא יודע. בואי שבי רגע, ספסת. מה קרה? בואי תשבי רגע, בואי. ספסת. אל תיגע בי! מה קרה? ספסת. מה קרה? דברי איתי, תגידי מה קרה. ספסת. מחזור. קיבלת מחזור? מה אתם הייתם עושים? מה עושים עם כל זה? איזה קטע! אוקיי, אל תדאגי, זה קורה לי כל הזמן, לכן אני תמיד מוכן. בבקשה. תשימי את זה בפה, פעמיים ביום, כן. תדברי את זה. Come with it! Oh, coming on the area! Let's דוד בוטן, עמוד נוח, עמידה חופשית! הקשב! בוטן! עמידה חופשית! הקשב! בוטן! יובל, מה אתה עושה? עמידה חופשית, המדריכה! מה אתם הייתם עושים? מה עושים עם כל זה? עמידה חופשית! למה לא אמרת? פתאום שנדמה שהשחר לא יפציע לעולם לא עולה. יובל. כן. אני צריכה סליחה. שיחה אישית? סליחה מאוד אישית. בואי, מבקש. את רוצה לשבת? לא, אני יוצא פה. בואי. מה הבעיה? אמרתי? אני שנייני, וחשבתי על זה במשך 3 ימים בערך. אני מאוהב בטרופה. את מאוהבת בי? מה אתם הייתם עושים? מה עושים עם כל זה? שלום, אני שנייני, אני מאוהבת בך. זה בדיוק מה שכל הזמן רציתי! ידעתי שגם את חושבת ככה. בואי נרוץ יחד לעבר השקיעה! גם! אני לא... לך אמור טיפס, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, זהו, נגמר הזמן. לכו הביתה, נגמר הזמן. בטח. נתראה פעולה הבאה ולא לשכוח לבוא על חסי. ביי, היה, פעולה הסתיימה. היה. שחטתם לנו רגע. אני מרגישה שאני לא רוצה לבוא יותר לצוף כמוס, ההורים שלי מכריחים אותי להגיע כל פעולה מחדש, רגע, אני בוכה מבפנים מלא בפעולות, ואני רוצה לפרוש ולא נותנים. מפגרת? מה אתם הייתם עושים? היא משחקת... מה עושים עם כל זה? אני ממש רוצה לפרוש, ואני לא יודעת מה לעשות. תקשיבי, אני מה זה מבינה אותך? גם אותי מכריחים לבוא לפה, כאילו, מה זה השטויות האלה? נכון שבואי נשאר לפה יחד. זה ממש בסדר, מתרגלים בסוף. נכון, זה לא כיף, ומה תעשי? נשארים, זה נגמר רק עוד 9 שנים, קטן עליי, נו, קטן עליי.
מה עושים עם כל זה? יאללה חבר'ה, היום משחקים שני דגלים! תתחילו! הייתי קצת מכוער. מה אתם? הייתם עושים? יאללה חבר'ה, היום משחקים שני דגלים! תתחילו! אמרנו קרב מבוים! למה אתה אומר מה אתה עושה? אמרנו שזה קרב מבוים! לא רבנו על זה בכלל, פשוט... לא, הוא פשוט ישר קפץ והרביץ לי. שקט, מה אתם הייתם עושים? יאללה חבר'ה, בואו נשחק שני דגלים! אוקיי. קדימה! התחלנו? עכשיו! אני מרגישתי קצת מכוער. אוקיי, רגע, בוא נעצור את זה, זה ממש מכוער. באתי להגיד את המשפט! אני לא הרגשתי נכון. איף, שירי, מה זה? מה את עושה? מה לא הבנתי אני מפריד? אני מסתכלת על הצד. מה אתם? את לא אמור להתקרב אליי? הזמן עושה את שלו. אתה יכול לעשות זום. הוא יעשה עליי חיזור.